מה זה סמים? סמים זה בריחה. זה שקר. כל כימיקל שמלטף אותך ואומר לך הכל בסדר, בעצם משקר לך. כי לא הכל בסדר. בשנים שעבדתי בהייטק, כולם חשבו איך לעשות כל דבר בלארג' סקייל. כל אחד בא עם רעיון גרנדיוזי לחלוטין וציפה לעשות אקזיט. הבנתי שבגעת יש הזדמנות לסטארט-אפ מטורף. שנה מהיום, אתה בן אדם עשיר. תוך שנייה וחצי הפכתי לבחור הכי מבוקש בעיר. כל תל אביב חגגה על חגיגה. אבל החיים לא תמיד הולכים לפי התוכנית.